התחלנו את ה... בסיפור מעשיות, את המעשה מבעל תפילה. נזכיר בקצרה, בכללות את הנושא, את הנושא ונמשיך הלאה. רבנו מספר שהיה בעל תפילה שהיה משכנע, מדבר עם אנשים ולוקח אותם למקום שהיה לו מחוץ ליישוב, והיה מלמד אותם דרכים של תפילה ושירות ותשבוכות לשם יתברך. בהמשך הסיפור רבנו מספר שפעם הייתה רוח שרה גדולה בעולם, ואחרי הרוח שרה העולם התחלק לכיתות כיתות, וכל כיתה האמינה בתכלית אחרת לשם מה החיים פה, ומה התכלית של כל בריאת העולם. הייתה כיתה שהאמינה, הייתה קבוצה הכוונה, שהאמינה שהתכלית זה להשיג בעולם הזה כמה שיותר כבוד. והייתה כיתה אחרת שהאמינה שהתכלית בעולם זה כמה שיותר להשיג ממון. וכיתה אחרת האמינה שהתכלית זה להיות כמה שיותר חזק בגוף. ועוד כת אחרת האמינה שהתכלית זה התאווה הידועה. וכל כת האמינה לפי האמונה שלה, תודה רבה, שמה שהם מאמינים זה התכלית של החיים. אז צריך כל החיים רק לשאוף לדבר הזה. זאת אומרת, אלה עם הממון כמה שיותר ממון, אלה עם הכבוד כמה שיותר כבוד, וכן הלאה וכן הלאה. והכת של הבעל תפילה האמינה בדרך של התפילה בשירות ותשבוכות. לשם יתברך. פה רבנו מרמז לנו על נושא, על נקודה מאוד מאוד עמוקה. הרוח שרה שהייתה בעולם וחילקה את העולם לכיתות כיתות, למעשה זה מושג שמובא בקבלה הרבה מאוד, שנקרא סוד שבירת הכלים. סוד שבירת הכלים זה מושג בקבלה שמדבר על מה שהיה עוד לפני בריאת העולם. זה שבוע לפני בריאת העולם היה דבר כזה שקרה בריאת העולם, ולמעשה, כשהעולם נברא, הוא נברא על היסוד הזה של שבירת הכלים. בהלכה למעשה, בפשטות, מה זה אומר? שבשעה שאנחנו באים לעולם, העולם כבר מחולק לכיתות האלה. והעולם מתחלק עכשיו. יש אנשים שמאמינים שהכבוד זה העיקר. ויש כאלה שמאמינים שהתאווה הידועה זה העיקר. וכן הלאה, כל אחד לפי בחינתו. ובאמת, יש יסוד גדול מאוד שחזל מלמדים אותנו, כתוב, בנביא כתוב, ואת העולם נתן בליבם. זאת אומרת שלמעשה כל מה שאנחנו רואים בעולם, צריך לדעת הכל קיים בתוך הלב שלנו. הלב שלנו זה עולם קטן, הוא מכיל את כל הכיתות. זאת אומרת שבשמונה בבוקר אנחנו שייכים לקט של הכבוד, ואז אנחנו רוצים להיות אדם קם בבוקר, אמר מודה אני לפניך, יהי רצון שנזכה להיות סגן ראש הממשלה. זה הקט של הכבוד. אחר כך בתשע התחילה להעיר בו קט אחרת, הקט של הממון. בתשע הוא כבר לא רוצה להיות סגן ראש הממשלה, הוא מעדיף להיות מיליונר, שבעובר ושב, לא מדבר על ההשקעות ועל הפקדונות, בעובר ושב יש קבוע $3 מיליון, זה להוצאות השוטפות, היומיומיות. זה בתשע. אגר בעשר, אז הוא רוצה להשיג עכשיו את התאווה הידועה, והוא אומר, העולם לא נברא בשביל שום דבר, רק בשביל התאווה הידועה. כל הכיתות האלה נמצאים בתוכנו. ופה רבנו בעצם מאיר את הנקודה, מעורר בתוכנו את השאלה. אז מה נעשה? יש כל כך הרבה כיתות בעולם, כל הכיתות האלה נמצאות בלב שלנו, ובפרט בדור שלנו, כל הכוח של הכיתות האלה מתעורר בעוצמה מאוד גדולה, וגם בתוכנו וגם בעולם, הוא מתעורר בעוצמה מאוד גדולה, ואז רבנו בעצם מעורר את השאלה, אז מה נעשה? מה נעשה אם בתוך הלב שלנו יש כבוד, ויש גאווה, ויש תאווה ידועה, ויש תאוות ממון, וכן הלאה וכן הלאה, ואנחנו יודעים שעכשיו זה בעוצמות מאוד גדולות, מה הדרך? בכללות, מה העצה? למעשה העניין של הקט, העניין של הבעל תפילה, ואנשי הבעל תפילה, זה התשובה לכל הכיתות. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, לאדם יהודי יש הרבה דברים מה לעשות בעולם הזה, ללמוד תורה, מצוות, צריך לפרנס את הבית וכן הלאה, יש לנו הרבה דברים, אבל המלחמה, היכולת שלנו לעמוד מול הכיתות האלה, הכוונה לברר את זה בתוכנו, זה רק על ידי הדרך של הבעל תפילה. זאת אומרת, צריך לדעת, אין מה לעשות, זה יותר חזק מאיתנו, הכוח של ה... שיגעונות שיש בעולם, זה יותר חזק מאיתנו. אם אדם מחליט להיות עקשן וחזק, אני, למשל, התאוות ממון, אני בשום פנים באופן לא נופל. כבוד, אני לא אחפש בחיים שלי. אם הוא מחזיק 72 שעות, בנקודה הזאת, אז בדור הזה צריך להדליק לו צלש.
זה ציון לשבח מיוחד על זה שהוא החזיק 72 שעות. מדוע? מי יודע מה ילד יום? אנחנו יודעים מה ילד יום, אחר בבוקר אדם יכול לדעת מה יכול להתגבר עליו. יש אנשים קמים בבוקר, אז הם רואים ממש את המטבעות, צורה, את הצורה של המטבעות, של השטרות, פתאום דולר מול העיניים שלו, יורו מול העיניים שלו, אחר כך הסטרלינג מול העיניים שלו, והוא כל היום רק עולה וחושב על זה. אז זה מלחמה מאוד מאוד גדולה. הבנו אומר לנו פה יסוד כללי. הדבר, היסוד של הכלל זה, צריך לדעת, באמת אנחנו לא יכולים ללחם בזה. זה באמת המציאות האמיתית. באמת אין לנו כוח. אין לנו כוח ללחם כנגד כל השיגונות שיש בעולם. אז אם אין לנו כוח, אז לכאורה פה מתעוררת השאלה, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אז רוצים לדייק, לדייק. מה שעכשיו אנחנו נגיד, זה לכאורה מחלוקת על רבי נחמן מברסלב, אבל בהמשך נברר את זה, נראה שזה לא מחלוקת רבי נחמן מברסלב. העצה לברר את כל הכיתות, את כל המידות, את כל השיגונות, זה להתייאש. שזה הכל עומד על הייאוש. אנחנו חייבים להיות מיואשים. אבל רבי נחמן מברסלב אמר, ידוע, אין שום ייאוש בעולם כלל. איך אפשר להגיד בלימוד תורתו של רבי נחמן, שעיקר העצה זה להתייאש? אז צריך ליישב את זה, לכאורה זה קושייה הדבר הזה. אז צריך לדעת, יש ייאוש שהוא כולו סתרה אחרא. ויש ייאוש שהוא כולו קדושה. מה ההבדל בין זה לזה? יש מצבים, יש נקודות, לא כל הזמן, אבל יש מצבים בחיים שלנו, שאנחנו צריכים להגיע לנקודה שנקראת ייאוש דקדושה. מה זה ייאוש דקדושה? שאדם מבין, שאדם מכיר בזה, אין לי יכולת להתמודד כנגד כל מה שקורה. יותר מדי, המלחמה יותר מדי חזקה. אז אני מתייאש. ממי אני מתייאש? אני מתייאש מהכוחות שלי. אבל באותו רגע שאדם אומר, אני מתייאש מהכוחות שלי, באותו שנייה, מה הוא צריך להגיד? אבל אני לא מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא ייאוש דקדושה. שאדם מבין, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. וזה הבירור. מה שרבנו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל, הוא לא התכוון על עצמנו. אנחנו ודאי, אנחנו כל 45 דקות בדור הזה כבר מגיעים לייאוש חדש. זה כל הזמן אנחנו מתייאשים בדור הזה, כאלה מלחמות, כאלה התקפות קורות נגדנו. אבל באותו רגע שאנחנו מתייאשים, תתייאש מעצמך זה בסדר. מעצמנו מותר לנו להתייאש. אבל תזכור, באותו רגע שאתה מרגיש, זהו, אין לי כוחות, מה אני אעשה? זה יותר מדי חזק ממני, אתה צודק, אבל באותו שנייה, באותו שנייה שאתה חושב את זה, מיד תזכור. מעצמי אני באמת לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול. הקדוש ברוך הוא יכול להילחם לי את כל המלחמות ולנצח בשבילי את כל המלחמות, ולכן אנחנו מרימים את העיניים שלנו למעלה. זה הבקשה מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי. אני לא יכול. כמה פעמים דוד המלך עבר את זה בחיים שלו, את הבחינה הזאת, עד שירד לו מעולם האצילות, מזמור בתהילים, של המלות, עשה עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. עזרי עם השם עושה שמיים וארץ, לא ממני עושה, לא אני עושה שמיים וארץ, ואני לא יכול להתמודד את זה, אבל השם כן יכול. הבירור הזה, הנקודה הזאת, זה בעצם הנקודה של הקט של הבעל תפילה. הקט של הבעל תפילה, היא באה לברר את הנקודה הזאת, לברר את הנקודה הזאת שהמושג הזה אין שום ייאוש בעולם כלל, זה הייאוש הכי גדול, שאני מתייאש מעצמי ואני לא מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. מה היצר הרע עובד בנקודה הזאת? שאנחנו מגיעים אל המקום הזה, אל הנקודה הזאת שאנחנו מתייאשים ורואים שאין לנו כוחות, מה היצר הרע שיושב בצד הזה? אמרנו, יש פה גמת קטן שיושב לנו בצד השמאלי של המוח והוא לוחש. הוא לוחש, כל הזמן הוא לוחש לנו לחישות. האנשים חושבים שזה מחשבות שלהם, לא, זה לא מחשבות שלנו. זה מחשבות שלו שהוא לוחש בתוכנו. מה הוא לוחש בתוכנו? ברגע שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להסתדר, אין לנו כוחות, באותו רגע הוא לוחש לנו, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להסתדר במציאות כזאת. תדע לך, אפילו הוא לא יכול להסתדר במציאות כזאת. יכול להיות כזאת טענה? יכול להיות כזאת טענה שבתוכנו עוברות מחשבות, שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול להילחם ביצר הרע, בסתרה אחת, גם הוא לא יכול, זה השאלה, יש כזה דבר שיכול להיות שאנחנו חושבים ככה, אז אנחנו אומרים שהתשובה היא שכן, אבל צריך להביא ראיה לזה, זה לא סתם להגיד, רגע, מאיפה אתה יודע, אם אנחנו טוענים כזאת טענה, צריך להוכיח את הטענה הזאת, ככה סתם אי אפשר לטעון כזאת טענה, לא שהקדוש ברוך הוא ודאי יכול, רק בתוכנו יש ספקות אם הוא יכול, ובאמת, יש גמרא מפורשת על הדבר הזה. בשעה שהמרגלים חזרו מארץ ישראל, הם ראו שבארץ יש מניעות מאוד גדולות, כוחות של יצר רע מאוד גדולים. זה מה שהם ראו.
הם באו לעם ישראל והם אמרו כי חזק הוא ממנו. לכאורה, בפשטות, מה זה כי חזק הוא ממנו? בפשטות, הפשט של הדברים, הם אמרו כי הוא חזק, הכוונה, העמים, כוח היצרה, חזק מאיתנו. זה הפשט של הדברים. אבל הגמרא במסכת סוטה אומרת, כי חזק הוא ממנו. הם אמרו, העמים שיושבים, היצרה שיושב בארץ, חזק ממנו. זה כתוב בגמרא. מכאן אנחנו רואים שהיצרה יכול להפיל אותנו למצב כזה, שאנחנו לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו. בתוך הניסיון, בתוך החשיכה, אנחנו מאוד מבולבלים, כי הגענו להפיסת כוחות, אנחנו רואים, זהו, אנחנו באמת לא יכולים. יש מצבים אמיתיים, אנחנו לא יכולים. באותו רגע, באמת זה יכול להיות שיא הקדושה של העולם באותו רגע. האדם יכול להגיע לשיא הקדושה שלו באותו רגע. אם הוא יגיד, הוא יגיד פשוט, בעצם הפשטות הכי גדולה זה שיא הקדושה. מה זה הפשטות הכי גדולה? ירים את העיניים למעלה, יגיד לקדוש ברוך הוא, זהו, התייאשתי, אני באפיסת כוחות, אני לא יכול. אני אבל מאמין באמונה שלמה שאתה כן יכול. באותו רגע אדם מתקן את כל המציאות שבה הוא נמצא. באותו רגע הוא יכול לראות ניסים נפלאים, מופלאים באותו רגע. אבל הבעיה זה הלחישות, זה האפיפיור שיושב לנו בצד הזה של המוח, באותו רגע האפיפיור הזה אומר, לא רק אתה לא יכול, לא רק אתה לא יכול, גם הוא לא יכול. וזה מה שהגמרא אומרת, זה מה שהגמרא אומרת שהמרגלים, זה הייתה הטעות של המרגלים. הם ראו עוצמות, של כוחות סיטרא אחרא הנוראים שהיו בארץ, והם צדקו, זה אמת, זה באמת היה אמת, בזה הם לא טעו. רק כשהם הם חזרו, הם קיבלו את הלחישות של האפיפיור. מה הם אמרו? גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להילחם. הגמרא במסכת סוטה אומרת את זה במפורש, כי חזק הוא ממנו, אומרת הגמרא, אפילו הוא, בעל הבית, בעל הבית של העולם, גם הוא לא יכול להילחם נגד הכוחות של היצרה שיש בארץ. מכאן אנחנו לומדים שיש כזה יצרה, יש כזה סיטרא אחרא. שלוחשת את זה בתוכנו. אז הבירור, זה הקט של הבעל תפילה, זה הדרך של הבעל תפילה. כשאדם רגיל, לרגיל ללכת ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא במצבים האלה, הרבה לפני זה. הוא יוצא עכשיו לדרך, הוא הולך לעשות איזה עסק, הוא הולך לעבודה, או לא משנה לאן, הוא יוצא מהבית. רגע אחד, 30 שניות, אתה עומד ליד המזוזה, תגיד לקדוש ברוך הוא, תשמור עליי בכל הדרך, תעזור לי להצליח בכל מה שאני הולך לעשות. כשאנחנו מתרגלים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לאט לאט, זה דבר שנבנה בתוכנו, זה אור רוחני שנבנה בתוכנו, לאט לאט אנחנו מרגישים איך שהוא נמצא איתנו. איך אדם ירגיש שהקדוש ברוך הוא מלווה אותו? שהשם צילך על יד ימיניך. איך נרגיש את זה? הבן אומר, האמנתי כי ידבר. על ידי הדיבורים של התפילה שאנחנו מדברים איתו, יורד עלינו אור של אמונה. בליקוטי הלכות, הלכות ברכות השחר, הלכה אי. אומר רבי נתן, אדם שנוהג כל יום, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתבודד, מתפלל, מדבר איתו, שר לו שירים, עושה כל מה שהוא יכול, לאט לאט הוא נכנס לחסות תחת צל השכינה. האדם כזה נכנס לחסות, הוא חוסה תחת צל השכינה, כפי הדיבורים, כפי הדיבורים. זה הכוונה, ככה רבנו מפרש, האמנתי כי אדבר, על ידי הדיבורים נמשכת האמונה, נמשכת האמונה לאדם. כשאנחנו הולכים בדרך הזאת, ככל שאנחנו מתחזקים ומתמידים ללכת בדרך הזאת, אז גם במצבים היותר קיצוניים, היותר קשים, פתאום הכל חושך, ואיך כתוב בחושך מצרים, והימש חושך, החושך הפך להיות ממשות, לפעמים אנחנו עוברים את זה, את הימש חושך, באותו, כראש האדם, יש לו את הדרך הזאת של הבעל תפילה, אז האדם יכול להגיע לנקודה הזאת, מיד להגיד לקדוש ברוך הוא, מעצמי התייאשתי אבל לא התייאשתי ממך. אז זה בכלליות הדרך של הבעל תפילה, ועוד רבנו אומר, ככל שאדם מצטרף לקט של הבעל תפילה, לדרך של הבעל תפילה, כך יש לאט לאט האדם יקבל יותר ויותר הערה. הוא נכנס מתחת לצל השכינה, האדם, ובליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך זין, חלק שני, רבנו אומר, ככל שאדם זוכה לחסות תחת צל השכינה, וזה דרך שלמה, שרבנו אומר שזה הדרך של הבעל תפילה, שזה שירות, תשבוכות לקדוש ברוך הוא, ואחר כך גם אדם נכנס בנקודה של התשובה יותר ויותר, אז רבנו אומר שבשלב מסוים האדם כבר יכול להתחיל לעסוק ולהתבונן בתיקון העולם. משמיים, הדרך של הבעל תפילה זה דרך תיקון העולם. לכן, ככל שאדם יותר נכנס בדרך הזאת, משמיים מתחילים לגלות לו, להעיר לו, להראות לו מה התיקון שהעולם צריך. לכן רבנו אומר שהבעל תפילה ואנשיו הלכו והתחילו לעסוק בתיקון העולם. וכשהתחילו לעסוק בתיקון העולם, הם ראו בעצם את כל הכיתות. הם מתחילים להבין את הפגם של הכיתות.
כל עוד האדם לא נכנס בדרך הזאת, הוא באמת לא מבין מה דרך העולם. הוא לא מבין מה דרך תיקון העולם. כי בעולם יש חיצוניות. אז קודם כל האדם רואה את החיצוניות. החיצוניות, מה זה החיצוניות? החיצוניות זה, עוד מעט אנחנו נראה את זה. שיבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נראה שהחיצוניות זה למעשה, כל הפרסים של הבימוי הכי טוב בעולם, החיצוניות תקבל. זה השקרים הכי גדולים. שהאדם בדעת רואה מציאות מסוימת, והוא לא יודע שהמציאות הזאת זה סרט. זה סרט עוד מעט יבוא משיח, יגלה לנו שזה סרט מהמדע הדמיוני, מדע בדיוני. הכל זה רק דמיונות, מה שאנחנו רואים. אבל כשהאדם נכנס לכיתה של הבעל תפילה, וזוכה ללכת בדרך הזאת, לאט לאט מתחילים לגלות לו את הנקודה האמיתית של העולם, של הבריאה. זה נקרא שאדם מתחיל לראות מה העולם באמת חסר, ולמה יש כאלה מהלכים. אז הוא מתחיל לראות תמונה אחרת. לפני שאדם בקד של הבעל תפילה, אז הוא כועס על נתניהו, על אולי אם הוא גר בחולון, על ראש עיריית חולון, אחר כך על אשתו, תלוי, זה לפי הסדר, אולי זה סדר הפוך, זה, אבל כל הזמן אדם יש לו טענות והקפדות וביקורת וכן הלאה. אז אדם נכנס לתוך העניין של לקד של הבעל תפילה, אז פתאום הוא מתחיל לצחוק, על מי כעסתי? יש פה בורא לעולם, הוא מנהיג פה את הדברים, והוא מתחיל לראות את הסדר ולהבין למה הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא עושה, כי הוא מוליך את כל העולם בדרך של תיקון, הוא מתקן את כל העולם, אדם מתחיל לראות את דרכי התיקון. אז לכן, שהבעל תפילה ואנשי הבעל תפילה, התחילו להתבונן בתיקון העולם, ראו את הכיתות, את הכיתות, פה רבנו אומר, אמרנו קודם, יש תיקון, יש כיתה של גאווה וכבוד, ויש כיתה של התאווה הידועה, ויש, אחר כך, לא הזכרנו, יש כיתה שמאמינה שהתכלית של כל הבריאה זה לאכול טוב, לאכול טוב. יש אנשים שזה העניין של האוכל, זה מסירות נפש מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, עכשיו גם מישהו סיפר לי שיש תוכניות הכי הכי פופולריות בתקשורת, בטלוויזיה, זה התוכניות של אוכל. זה התוכניות, שמעתי שזה הולך הכי טוב, זה הקט של האוכל, שהפכו את האוכל לתכלית הבריאה. אנשים כאלה למשל יודעים שיש עוגת קצפת חדשה, 2 בלילה, הוא יהפוך, הוא יסתובב בכל העיר, לחפש את עוגת קצפת, זה לא יעזור שום דבר. וכן הלאה, אז הקעת של הממון, של התאווה הידועה. השאלה, אומר רבנו, מה הכי קשה לתיקון? איזה כיתה הכי קשה לתיקון? רבנו אומר פה, לכאורה הדבר לא מובן מאליו. רבנו אומר, הכיתה הכי קשה לתיקון זה הכיתה של הממון. שאלה שנפלו לתאוות ממון. רבנו אומר, את כל הכיתות הבעל תפילה רואה דרך לתקן. איך לתקן את הבעל ממון? אפילו הבעל תפילה בעצמו, לא ברור לו איך מתקנים אותם. לכאורה, זה קשה. זה קצת קשה. שיותר מכל הפגמים, מכל הקלקולים שיש בעולם, דווקא הנפילה לתאוות ממון, זה הנפילה הקשה ביותר. אז דרך נתבונן מה שרבי נתן כותב, למה זה הכי קשה לתקן. אבל צריך להגיד שאנחנו אומרים, קצת נעסוק בעניין של הכיתה של הממון, צריך לדעת יסוד וכלל. שאנחנו אומרים, הנפילה לתאוות ממון, זה לא הפירוש שאדם דואג לפרנסה שהוא צריך. למשל, אם אדם יש לו, ברוך השם, אישה, ילדים, בית, ואדם דואג לפרנסה של הבית, זה לא נקרא שהוא נפל לתאוות ממון, לא זאת הכוונה. הפוך הוא, מה אנחנו מבקשים בברכת המזון? שיהיה בכבוד ולא בביזוי, בהיתר ולא באיסור, ברווח ולא בצמצום. אז אנחנו רואים, אנחנו אפילו מבקשים את זה בתפילה. זה חזל תקנו לנו את התפילה הזאת. לכן, המושג של תאוות ממון, זה לא כוונה על עצם ההשתדלות שאדם עושה לדאוג לפרנסה שהוא צריך. ובפרט אם יש לו משפחה וכן הלאה, לא זאת הכוונה. הכוונה שאדם, הנעניין של הנפילה לתאוות ממון, זה דבר ראשון זה שאדם מוכן. מה זאת אומרת מוכן? הוא חושב שזה מצווה מהתורה. לשקר קצת, לרמות, הוא לא הולך לשדוד בנקים. אנחנו לא מדברים על אחד שודד בנקים. הוא, יש לו עסק, הוא מוכר דברים בעסק. אז הוא לא אומר בדיוק את כל הפרטים של כל דבר ודבר. מה, אני צריך להגיד את הכל? שזה שקונה יברר, שיעשה התבודדות לפני שהוא קונה אצלי. אז משמיים יגלו לו בדיוק מה הפגמים פה. זה מוכר רכב, מה, אני צריך להגיד את כל הפגמים שיש ברכב? איפה זה כתוב? הפוך, יש לו סברות ורעיונות, למה הוא לא צריך להגיד את הכל? בסדר, אז הוא קיבל מכה, אבל לא רואים את זה. בסדר, אז שיסדר עם המכה. זה לא נורא, זה בגו בכו יש לו מכות לאותו אחד שקונה. אז זה אחד מהמכות שהוא בגו בכו צריך לעבור. אז זה שאדם מראה לעצמו היתרים בכל מיני איסורים.
אבל צריך באמת לברר את זה. צריך לברר מה מותר ומה אסור. זה דבר, זה בחינה אחת. יש עוד בחינה בתאוות ממון, שאדם סובר, זה לשון של רבנו, שאדם סובר שהוא קיבל פתקה משמיים, כך רבנו, זה לשון של רבנו, שאדם קיבל פתקה משמיים, שהוא צריך לדאוג לכל הצאצאים שיצאו ממנו עד סוף כל הדורות בעניין של ממון. זאת אומרת, לא למשפחה שלו ולילדים שלו, יש מספיק. הוא כבר התחיל לחסוך כבר לנכדים, אבל מה עם הנינים, ועם הבני נינים ובני בני נינים? הוא צריך לדאוג להם עד סוף כל הדורות. אדם שקיבל כזאת פתקה, משמעות הדבר, שפחות מ-20 שעות ביממה, אם הוא לא שיביתי הממון לנגדי תמיד, הוא לפי הפתקה, הוא ממש כופר, הוא כופר בעיקר. אם הוא לא 20 שעות, רק חושב איך הוא משיג עוד ועוד ממון. כי נניח שהוא השיג כבר לארבע דורות, בסדר, לארבע דורות, אבל בעזרת השם יצא לך 20 דורות, מה עם עוד 16 דורות? אתה חייב לדאוג לכל ה-20 הדורות הבאים, לממון. כל עוד לא השגת את זה, אתה חייב יום ולילה לא ישבוטו, רק למסור את הנפש, כל הזמן בעבודה, ולהפסיק עוד ועוד כסף ועוד חסכונות, וכן הלאה. זה שיגאון כזה, שכך רבנו אומר, שאדם שנפל לשיגאון של התאוות ממון, כך רבנו אומר, הוא מרגיש כאילו הוא קיבל פתקה משמיים, שהוא צריך לדאוג לכל ה-20 הדורות הבאים. לכן הוא לא ינוח שנייה אחת. תפילה, תפילה, השבל תפילה בא ודיבר עם האנשים של תאוות ממון, צריך לדבר איתם מהתכלית. אז רבנו רואה את הלשון הזאת, והיה נראה ביניהם כמשוגע. הם ראו פה בן אדם משוגע לגמרי. רק צריך להבין, דיבר איתכם מהתכלית, למה הוא משוגע? טוב, אתם לא רוצים לקבל. למה משוגע? כי אצל התאוות ממון, כל דיבור על רוחניות זה נראה כפירה. זה ממש כפירה. יש כזה מושג, בקבלה יש מושג, שהזמן הוא גם כן דבר שנברא. הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן. זה לא מושג מובן מאליו, אלא הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן. אחרי שהבנו שהקדוש ברוך הוא ברא את הזמן, מתחילה להתעורר שאלה גדולה מאוד. אם הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן, אז מה מהות הזמן? עכשיו יש, לכל חכם, לכל קבוצה של חכמים, יש איזשהו פירוש מה מהות הזמן. האמריקאים כנראה הגיעו לבירור המדויק ביותר, בהגדרה מהות הזמן. אצלהם זה מאוד מאוד ברור, זה התשובה הכי הכי ברורה בעולם. ידוע, אמריקה זה התשובה הכי הכי ברורה, מה מהות הזמן? מה מהות הזמן? הם אמרו, time is money. הזמן שווה כסף. זאת אומרת, כל הזמן נברא, מה הכוונה time is money? הכוונה שכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא זמן בעולם, זה לאסוף עוד ועוד כסף. וכל מי שילך נגד זה, הולך נגד כופר בעיקר העולם. עכשיו בן אדם, באים לדבר עם בן אדם כזה, ואומרים לו, תשמע, אתה יודע, יש עניין מאוד גדול כל יום לעשות, אולי הוא רק בתחילת הדרך, לא יגידו לו שעה התבודדות, אבל חצי שעה התבודדות. בבוקר אתה מתפלל שחרית. יש כאלה אנשים, ככה שמעתי, שיש דעה שתפילת שחרית צריכה להיות 18 דקות, כנגד תפילת 18. למה קוראים זה תפילת 18? כשאסור שיהיה תפילת שחרית יותר מ-18 דקות. זאת אומרת, אם נעשה את כל התפילה, יוצא שלתפילת עמידה יש 3.5 דקות. עכשיו, פה, במקרה הזה, אם יצא מישהו לראות, אלה שסוברים את הסברה הזאת, ברגע שהשליח ציבור עבר על החוק, החוק מעולם האצילות השתלשל לעולם שלנו, וברוב שגעונו הוא יריך בתפילת עמידה, כבר עבר 30 שניות, עבר את 3.5 דקות. איך אפשר לראות את זה? איפה אפשר לראות את זה? אז מי שיצא לו לראות זה הדפיקות על הזה. שמעתם, דפיקות. מה זה הדפיקות? דופקים לשליח ציבור. מה, אתה השתגעת? מה? עברת, אתה סותר את סדר הבריאה. אתה עכשיו עברת ב-30 שניות תפילת עמידה, זה יכול להתעכב, לעבור את ה-18 דקות. באים ב-7 בבוקר, מתחילים עמידה, 7:18, חייבים כבר לא להוריד את התפילים ואת התלית. למה? טיים איז מאני. טיים זה לא תפילה, זה לא כתוב טיים, זה תפילה, טיים איז מאני. אתה עובר על חוקי הבריאה. זה מה, אפשר, לא יודע, אולי בית דין יכול לדון את האדם כזה, על כאלה דברים. אז זה אבנו אומר, שהבעל תפילה, מדבר על התבודדות, לא רק לתפילת שחרית, שחרית, מנחה, ערבית, לקרוא תהילים, להגיד תיקון הכללי, לקרוא תפילות, לדבר עם השם, ללכת לשדה. אז הרבנו אומר את הלשון הזאת, והיה נראה ביניהם כמשוגע, אדם לא נורמלי. אתה סותר את עיקר בריאה. יש פה חצי שעה, אתה אומר לי, לך להתבודד. בחצי שעה הזאת, אני יכול לעשות עוד איזה עסקה. על כל פנים, לעשות השתדלות לעוד איזה עסקה. איך אני יכול לבזבז את הזמן היקר שהקדוש ברוך הוא נתן לי? זה בחינה של שיגאון גמור. רבנו אומר, וזה למעשה דבר לא מובן מאליו.
שרבנו אומר את זה בכמה וכמה מקומות. אין נפילה, אין טעות יותר גדולה מהטעות של הממון. לכאורה, זו שאלה שרבי נתן שואל בעצמו. הוא אומר, פעם שמעתי מרבנו שהתאווה הידועה זה הנפילה הכי קשה, ופעם שמעתי שהממון זה הכי קשה. ורבי נתן אומר, ולא יודע איך ליישב את הדבר הזה, עד שרבי נתן כותב, והגעתי, הבנתי שהתאווה הידועה מביאה את האדם לתאוות ממון. אבל כשאדם נופל לתאוות ממון, הכי קשה לצאת ממנה. אז לכאורה, מדוע דווקא ממנה הכי קשה לצאת? למה דווקא מזה ולא מדברים אחרים? כי אומר רבי נתן, כי זה התאווה שהכי מתלבשת ביתרים ובסברות, שזה חיוב המציאות הדבר הזה. זאת אומרת, זה הקושי הגדול. זה נראה כאילו, זה הכי דבר, הכי מוכרח במציאות. זאת אומרת, 20, פחות מ-20 שעות ביממה, אני חייב לעסוק בזה. לכן, כשאדם נכנס לתוך זה, לאט לאט הוא נכנס יותר ויותר לעניין של דמיונות, כוח המדמה, רבנו אומר, והלכו בשטותה, מתחיל להיות שטות בתוך המוח של הבן אדם, סברות על החיים, על העולם, על האנשים, מתחילים לרוץ בתוך האדם, לאט לאט עד שהאדם מגיע למצב, רבנו אומר, עיקר העבודה זרה בדור שלנו זה התאוות ממון. אבל בשלבים קצת יותר מתקדמים, האדם מתחיל לחלק את כל העולם, במדרגות העולם זה הכל לפי הכסף שיש לאדם. זה המדינה של הפללה לתאוות ממון. רבנו אומר שמי שאין לו כסף, ככה רבנו אומר, הם אחזו שהוא לא, בכלל לא בגדר של בן אדם. יש, הרי אתה רואה, יש חיות, יש עופות. אדם שאין לו כסף, הוא ירד מתחת למדרגת האדם. אדם שיש לו בערך, מרוויח, לפי מושגים שלנו, 75,000 שקל כל חודש, הוא זכה להגיע למדרגת האדם. זה לא פשוט. במדינה הזאת זה לא היה פשוט להיות במדרגת האדם. אבל רבנו אומר, אבל מה נעשה עם העשירים הגדולים? מה נעשה? כבר לא בני אדם. הם התעלו מעל מדרגת האדם. הם התחילו לקבל כנפיים. התחילו לקבל הגדרה. רבנו אומר, מלאכים. הם התחילו להיות מלאכים. אדם שיש לו מיליון שקל בעובר ובשב, הוא כבר לא בגדר. חוץ מהפקדונות וההשקעות והנכסי הקרקעין, זה לא... מיליון שקל הכוונה רק בעובר ושב, אתה כבר לא בן אדם, אתה כבר נקרא מלאך. זה אתה כבר הגעת לגדר של מלאך. רבנו אומר שעל זה היה נאנח מאוד הבעל תפילה ופחד, שמה הם יגיעו כבר לשלב שאחרי זה. ומה נעשה עם בן אדם שיש לו 10 מיליארד דולר, מה, אתה יכול להשאיר אותו בגדר המלאך? זה כבר אי אפשר להשאיר אותו בגדר המלאך. אומר רבנו, אדם כזה הוא כבר נקרא אלוקות. רבנו אומר, ועל זה היה נאנח הבעל תפילה, מזה הוא חשש, שיתחילו כבר לעשות אלוקות. זאת אומרת שרבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. הכפירה והטעות הכי גדולה שאדם יכול, שאנשים מגיעים בחיים, לא מהתאווה הידועה, לא מהכבוד, לא מהתאוות אכילה, לא משאר הדמיונות של העולם הזה, דווקא מהדבר הזה. ולכל אורך הדרך, מסביר רבי נתן, שהקושי הגדול לברר את זה, שלכל אורך הדרך, לכל אורך הדרך של הקט של הבעל ממון, זה כל הזמן יש להם מיתרים. צריך לדעת, יש אנשים שמתפללים כל בוקר בנץ, כל בוקר, מקפידים כל בוקר על הנץ, ובדיוק 30 שניות אחרי שהם גומרים את התפילה, הם כבר נמצאים בעולם של דמיון גמור לגמרי. ברגע שאדם יכול להתפלל 3 תפילות ביום, ולהיות כל כולו שקוע בתאוות ממון. מדוע? כי זה תאווה חכמה. זה תאווה עם סברות והטעיות כאלה של שקר, שאדם בקלות יכול ליפול לזה. לכן רבנו אומר שעל זה היה, הבעל תפילה נאנח מאוד, היה נאנח מאוד, ולא ידע מה לעשות איתם. ביום אחד הוא היה הולך לדבר איתם, מדי פעם בפעם הוא היה הולך לדבר איתם, כי ככה דרכו של הצדיק, הוא לא מתייאש מאיתנו, אף פעם הוא לא מתייאש מאיתנו, אז היה מדבר איתם. ביום אחד הם סיפרו לו על בעיה, על בעיה שיש בעולם. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה מדברו. הבעיה שהייתה בעולם, והיה יום והיה גיבור, שנתקפצו אליו כמה גיבורים, והיה גיבור עם גיבוריו הולך וכובש מדינות, ואף אחד לא יכול לעמוד כנגד הגיבור הזה. הוא חזק יותר מכל העולם. והגיבור הזה לא רצה שום דבר אלא שהכנעה. כל מה שהגיבור רצה זה הכנעה. וכשהיו בני המדינה מכניעים עצמם תחתיו, היה מניחם. ואם לאו, היה מחריבם, והיה הולך וכובש. את כל העולם היה הולך וכובש, ולא היה רוצה שום המון, רק הכנעה. כל מה שהוא רצה, רק הכנעה. והיה דרכו של הגיבור, שהיה שולח למדינה
את הגיבורים שלו, כשהיה עדיין רחוק ממנה הרבה, במרחק 50 פרסאות, זה בערך 200 קילומטר, שיכניעו עצמם תחתיו, והיה כובש מדינות כנל. והסוחרים של המדינה, של העשירות, של הממון, הם התחילו לשמוע על הגיבור הזה. התחיל לאט לאט להיוודע, להתגלות בעולם, העניין של הגיבור, והיו, ונפל עליהם פחד גדול, שהבינו שאף אחד לא יכול להילחם כנגד הגיבור הזה. ובאמת, היו מסכימים, אבל אני אומר, היו מאוד מסכימים להיכנע. הם היו מסכימים להיכנע לו. אין להם בעיה להיכנע לו. אלא שהם לא יכלו להיכנע. מדוע? שהם שמעו שהגיבור הזה מאוד ממאס בממון. ולא רוצה ממון מאף אחד, מאוד ממאס את זה. וזה הפך האמונה שלהם. על כן הם לא יכולים להכניע את עצמם אל הגיבור הזה. כי הם לא יכולים להכניע את עצמם תחת מישהו שהוא הפך האמונה שלהם. אז היו, הבן אומר, ונתייראו מאוד מלפניו, והתחילו לעשות עבודות, להקריב קורבנות לאלוקות שלהם, כוונה לאנשים העשירים, התחילו להקריב להם אלוקות, קורבנות, וכיוצא בזה. ויום אחד, שהבעל תפילה דיבר איתם, סיפרו לו מכל העניין של הגיבור, ואמרו, ושאל אותם הבעל תפילה, ומה אתם מתכוונים לעשות? אמרו לו שהם מתכוונים לפנות, אל האלוקים שלהם, שזה העשירים הגדולים ביותר, והם יצילו אותם מהגיבור הזה. ושמע זאת הבעל תפילה וצחק מאוד, ואמר להם, ולא הכל שטות גדול, כי גם בני אותה מדינה שאתם אומרים שהם אלוקות, הם בני אדם כמונו, וגם אתם כולכם, והאלוקים שלכם כולם רק בני אדם ולא אלוה, כי יש רק יחיד שהוא הבורא מתברך שמו בעולם, ואותו ראוי לבדו לעבוד ולא ראוי להתפלל וכו'. אבל לא יכלו לקבל את דבריו, אז הבעל תפילה, בתוך השיחות שדיבר איתם, אמר להם, אתם טועים. אמרו לו, שמכיוון שהם פחדו, אז הם דיברו איתו. כי אם הם לא היו מפחדים, הם לא היו מדברים איתו. הוא אמר להם, בתוך כדי שהוא דיבר איתם, אז הוא אמר להם בלשון כזאת, כאילו הוא אומר, משיח לפי תומו. הוא אומר, ואולי זה הגיבור הזה, אולי אני מכיר אותו, אולי זה הגיבור שאני מכיר, אולי זה ידיד שלי משכבר הימים, ואז הבינו שיכול להיות שהוא מכיר את הגיבור, הבעל תפילה, ואמרו לבעל תפילה, ביקשו ממנו, אולי אתה יכול ללכת אל הגיבור הזה, ולבקש, לבטל את הגזרה שלו מעלינו, אולי תשלח אותו. אמר להם, אני אלך לראות אם אני מכיר את הגיבור הזה, אם זה אותו גיבור שאני מכיר. והלך אל הגיבור, הבעל תפילה הלך אל הגיבור, ובאמת זה היה הגיבור ידיד משכבר הימים של הבעל תפילה, ואמר וסיפר לו הבעל תפילה על המדינה של הממון, ואמר לו, מה נעשה איתם? אמר לו הגיבור לבעל תפילה, מכיוון שאתה מכיר אותם, ואתה ביקשת ממני לראות מה אנחנו יכולים לעשות איתם, בינתיים אני דוחה בינתיים את ההגעה לעיר של המדינה שלהם. אני ממתין עם זה. אני עוד לא הולך להגיע אליהם ולהחריב אותם. אני ממתין עם זה. ובינתיים נראה מה לעשה כדי לעסוק בתיקונם של המדינה של הממון. אז עד כאן זה הסיפור של הגיבור. צריך קצת להתבונן, אנחנו יודעים שהסיפור של רבנו זה משלים ורמזים לנקודות מאוד מאוד עמוקות. זה היסוד, הוא פה צריך להבין. הבעל תפילה זה הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל. אבל מי זה הגיבור? הגיבור ששולח את גיבוריו ממרחק של 50 פרסאות ואינו רוצה אל ההכנעה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הגיבור זה מרמז על הנהגה של הקדוש ברוך הוא שנקראת הנהגת הגבורות. הקדוש ברוך הוא יש לו בכללות, בכלליות יש לו הנהגה של חסדים ורחמים ויש לו הנהגה של גבורות. הנהגה של הגבורות זה הדינים שעוברים על העולם. זה כל מיני קשיים שעוברים בכלליות, בפרטות, כל מה שאנחנו עוברים, זה נקרא הנהגה של הגבורות. רבנו אומר, ההנהגה של הגבורות נמצאת 50 פרסאות מהמדינה. כל אדם זה עולם קטן, זה מדינה קטנה. כל אדם זה כולל בתוכו מדינה קטנה. הגבורות, הקדוש ברוך הוא שולח אלינו את הגבורות ממרחק של 50 פרסאות. מה זה העניין של 50 פרסאות? מובא, בזוהר הקדוש, מובא שיש מקום במדרגות, בעולמות הרוחניים שנקרא, המדרגה שנקראת בינה עילאה, שנקראת גם השאר ה-50 של הקדושה. למעשה כל סדר הנהגת העולם, שהיא כולה מיועדת להביא את כל העולם לתיקון, היא יוצאת ונובעת, משתלשלת, מהשאר ה-50 של הקדושה, שנקרא השאר, המקום הבינה, או המקום שבו כל תוכנית בריאת סדר ההנהגת העולם נמצאת שם במקום הזה. רבנו אומר
שכל הגבורות יוצאים מהשאר החמישים. זה הכוונה, 50 פרסאות יוצאים מהשאר החמישים. מה הכוונה? שהרבנו אומר שהגבורות יורדות מעולם הבינה, ממדרגת הבינה, למה רבנו מתכוון? רבנו, יש פה כוונה מאוד עמוקה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, תדע לך, אין שום דבר בעולם שקורה בכלליות, בפרטיות, עד כדי חוט השערה, עד כדי חוט השערה מה שקורה לנו, שלא נובע בעצם מתוכנית וחוכמה מאוד מאוד גבוהה ומופלאה, ואין שום דבר מקרי. אין שום דבר מקרי בעולם שעל הכל נובע בעצם מתוכנית אחת כללית, ומה התוכנית הזאת? להביא את כולנו לתיקון, להביא את כל העולם לתיקון שלו. אז כשאדם קורא לו משהו, צריך לדעת, מהדבר הקטן ביותר עד הדבר הגדול ביותר, בין אם זה חסדים גדולים, בין אם זה חלילה גבורות ודינים גדולים, אין שום דבר מקרי בבריאה. הכל נובע בעצם מהשאר החמישים של הקדושה. השאר החמישים של הקדושה זה נקרא עולם המחשבה. שם הכל, כל מה שקורה זה יוצא ונובע מעולם המחשבה. זה מה שכתוב, כולם בחוכמה עשית. הכל זה, כל הפרטים, הכל נובעים מההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שולח גבורות לעולם. הגבורות בהתחלה הם באים מרחוק, מהשאר החמישים. זה בהתחלה הקדוש ברוך הוא לא בא ישר בגבורות קשים ובדינים קשים אל האדם. בהתחלה הוא מתחיל לרמוז. כשלא מבינים זה הולך ומתגבר, אז עוד כמה גיבורים באים. מתחילים להתגבר עוד קצת גבורות, עוד קצת דינים, עוד קצת צמצומים על האדם. מה התכלית? רבנו אומר, לא רצה גיבור אלא הכנעה. מה זה הכנעה? מה הכוונה? מה נעשה כדי להיכנע? רבנו אומר פה יסוד מאוד עמוק, שלמעשה זה היסוד של כל המציאות שלנו בעולם הזה. שברגע שבאים גבורות, הכוונה דינים, קשיים צמצומים לאדם, הקדוש ברוך הוא, לפי מה שרבנו אומר, הוא רוצה הכנעה. המהות, הפירוש של המילה, של המושג הזה, הכנעה הזה, שאדם יבין שאין שום דבר מקרי בעולם, הכל בא בהשגחה פרטית עליו, ויתחיל להתעורר מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. זאת אומרת, במקום לכעוס על אשתו, על ההורים שלו, על הילדים, יש מקרה, מישהו סיפר לי שאף אחד לא מרגיז אותו, לא אשתו ולא הילדים שלו ולא ההורים שלו ולא החברים שלו ולא השכנים שלו. אז אמרתי לו, תגיד, שאתה כועס, אז על מי אתה כועס? הוא אומר, מה, חסר על מי לכעוס? קודם כל נתניהו ברוב הזמן לא בסדר, אז אני כועס על נתניהו. אבל מה, ואם נתניהו במקרה כאן היה בסדר? הוא אומר, מה הבעיה? אני עובר לטראמפ, לפוטין, יש את החיזבאללה, תמיד מוצאים. אמרתי למישהו השבוע, למה יש 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ? מה הקדוש ברוך הוא צריך 7 מיליארד אנשים? שלכל יהודי תמיד ימצא מישהו לחוס עליו, להקפיד עליו. זה, לכן זה קל, זה מקל עלינו הדבר הזה. תמיד נמצא מישהו להוציא עליו את כל הכעסים וכל ההקפדות שלנו. אבל לא רצה הגיבור אל ההכנעה הזה, שנבין שיש פה שורש הרבה הרבה יותר גבוה בגבורות, בדינים ובצמצומים. והקדוש ברוך הוא בעצם מדבר איתנו מתוך זה. הוא אומר, הוא רוצה שאנחנו נתעורר לתשובה, להתבוננות. לכן זה בא מהבינה, לשון של התבוננות. שנתחיל להתבונן שהדברים יש להם הכוונה, יש להם השגחה, יש להם טעם ותכלית לכל מה שקורה איתנו. ברגע שאדם מתעורר, והוא מבין, מה שקורה לי זה נובע מההנהגה ומהמלכות של הקדוש ברוך הוא. אין שום דבר אחר בעולם, זה נובע ממנו. ואז שאדם מתעורר, זה נקרא דרך ההכנעה. דרך ההכנעה זה שאדם מבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, ושולח עליו את הגבורות, את הדינים. מה שאדם לא נכנע, זה שאדם נופל לסברות ומחשבות של טבע העולם. ברגע שאדם אומר, בטבע העולם, למה יש לי בעיות? תראה, אני נולדתי בכזאת עם משפחה, איך אתה רוצה שלא יהיה לי בעיות? ואדם שנולד במשפחה טובה אומר, בזה בערך 75% מהאוכלוסייה אומרים בלב שלהם, האישה אשר נתת עמדי. זה כבר, הם רבים עם הקדוש ברוך הוא, לא עם האישה שלהם. מה, לא יכולת לברוא משהו אחר? תכונות אחרות קצת, יותר, בדברים יותר קלים. אז אם האישה בסדר, אותם 25 היא בסדר, אז תראה את הילדים. וכן הלאה. וכן הלאה בסדר הזאת. זה הפגם של ההכנעה. ההכנעה זה לדעת שיש מלך לעולם, שמנהיג את העולם, ומה שעובר עליי זה נובע ממנו. מכאן ואילך יש הרבה דרכים, אבל היסוד, זה צריך להיות היסוד. לפעמים האדם נמצא במצב שהוא יכול להתבונן בפרטים ולהבין מה בדיוק קורה ולמה זה קורה.
הרבה פעמים יש מצב שאנחנו לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ככה. לא תמיד אנחנו יכולים להבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אבל גם במקום שאנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו משתדלים ומתאמצים לקשר את המציאות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ולא עם הנהגת הטבע. זה היסוד של ההכנעה. היסוד של ההכנעה זה בעצם, זה בא מהבינה כדי לעורר אותנו לבינה, להתבונן. להתבונן בחיים שלנו, במציאות שלנו. והכלל הוא שלא תמיד הקדוש ברוך הוא באמת דורש מאיתנו, ויודע שאנחנו יכולים להגיע להבנה שלמה של התמונה. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים. לא תמיד אנחנו מבינים מה בעצם, למה הדברים קורים. יש הנהגה נסתרת, נעלמת, זה נקרא אלמא דאיטקסיא, לא הכל, לא הכל אנחנו מבינים. אבל גם במקום שאנחנו לא מבינים, אנחנו כן מקבלים ומתבוננים שזה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז זה היסוד של ההכנעה. ככל שאדם שקוע יותר בתאוות העולם הזה, יותר מסכים של הטבע נופלים בתוכו, בתוך הנפש שלו. ואז כל דבר ודבר הוא ישר רץ לאיזה סרט. הוא ישר רץ לאיזה סרט, לסרט להסביר שכל מה שקורה, לתלות את זה במקרה הטבע, במקרה העולם הזה, זה הכוון הטבע, במקרה העולם הזה. זה לא בסדר, הבעל הבית שלי לא בסדר, הילדים שלי לא בסדר, האישה שלי, מוצאים, לכן יש 7 מיליארד אנשים. למעשה כל היסוד זה כוונה שאנחנו מכוונים בכל ברכה. בכל ברכה. הגמרא אומרת, מי שאמר את השם בברכה, ברוך אתה השם, ולא אמר מלך העולם, יחסיר את עיקר הברכה. יש שתי עיקרים, אחד זה השם, אחד זה מלך העולם. חז"ל מלמדים אותנו שיש עיקר גדול מאוד להזכיר את המלך העולם בכל ברכה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, וכולי, שהכל נהיה בדברו וכן הלאה. מדוע חז"ל כל כך הדגישו את הנקודה הזאת להזכיר דווקא את העניין של מלך העולם? כי באמת, בלי מלך העולם, אפשר להגיד ברוך אתה השם, ועדיין להיות בבחינה של כפירה גדולה. השם, המושג, שם הוויה, י' ק' ו' ק', כוונה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, מהווה את העולמות, יציל את העולמות, וכן הלאה. יש בורא לעולם, אבל יש פה, זה יסוד ראשון של האמונה, אבל יש פה עוד יסוד של האמונה. אחרי שהקדוש ברוך הוא, אחרי שאנחנו מקבלים שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, והכל זה ממנו. אבל יכול להיות, בוא נשאל את השאלה, הוא ברא את העולמות, אחרי שהוא ברא את העולמות, יש לו עניין בכל העולמות? יכול להיות שהוא ברא את כל העולמות, יסתכל קצת, יתבונן, ובפרט מי שלומד חומש טוב, יש לו ראיות מזה. מה כתוב בסוף פרשת בראשית? וינחם השם על כל אשר עשה. הקדוש, מה זה מנחם? רש"י אומר, חזר בו מדעתו, הצטער. אמר השם מנחם, תראה מה קורה פה, תראה מה הולך פה. בראתי עולם, נתתי להם כל כך הרבה טוב, חיים 900 שנה, לא חסר להם כלום. מה הם הולכים כל היום? גזל ותאוות ושיגונות. מורדים בי, אני נותן להם את כל המציאות. אז יש פה מתעוררת שאלה, אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא ברא את כל העולמות, אולי הוא בעצמו התייאש מהעולם, מהבריאה. ואז מה קרה? עכשיו, רגע, קודם כל, ראייה ראשונה שיכול להיות כזה דבר כתוב, וינחם השם על כל אשר עשה, הנה, עכשיו הקדוש, רשי, יש להם ראייה מרשי, רשי אומר, הוא הצטער על כל מה שעשה. רשי זה ראייה אחת, אבל יש להם עוד ראייה. הרי את התורה כתב משה, אז הנה ראייה ממשה, ויש עוד ראייה. השלמות של משה זה דוד. גם דוד המלך, אפשר למצוא את זה גם בתהילים. מה כתוב בתהילים? השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. הנה אתם רואים? דוד המלך מעיד לנו. יש פה פירוד. הקדוש ברוך הוא בשמיים, ואנחנו פה בארץ, מה העניין שלו פה? כל זה, הנקודה הזאת, מה שעכשיו דיברנו, זה כמובן הכפירה הכי גדולה שיש. מי שאומר שהקדוש ברוך הוא לא קיים, אין בורא לעולם, צריך להבין, הוא סתם, עכשיו הוא מדבר דברים אחרים לגמרי. לפעמים אדם אומר מילים, אבל הוא מתכוון משהו אחר. כשאדם אומר אין בורא לעולם, אתם יודעים מה הוא מתכוון? הוא מתכוון להגיד שיש פה עוגת קצפת, שהוא מאוד מאוד רוצה לאכול אותה, ואין לה הכשר. אין לה עוגת קצפת הזאת הכשר. מה הוא אומר? אתה יודע מה? אין בורא לעולם, אין הכשר, אין כלום, תן לי לאכול את עוגת קצפת בשקט. עזוב אותי עכשיו. אני רוצה לאכול עוגת קצפת. אז אדם שמאוד רוצה לאכול עוגת קצפת שאין לה הכשר, יגיד שאין בורא לעולם. באמת, אין שטות יותר גדולה מזאת. כל העולם הזה, עם כל המופלאות שלו, לראות שיש פה השגחה, זה בא רק מעוגת קצפת, זה הכל, זה לא בא ממשהו אחר. לא עבדו, לא עשו ישראל את העגל אלא כדי להתיר להם הריות. עשו עבודה זרה, כי הם רצו לאכול עוגת קצפת, זה הכל. אבל יש באמת כפירה, כפירה חכמה. זה נקרא, זה דור ההפלגה.
מה דור ההפלגה, אמרו? דור ההפלגה, כל מה שאמרנו, אמרנו בדיוק את, את דור ההפלגה, את הסברות של דור ההפלגה, זה נקרא נמרוד, מורד במלכות השם. נמרוד לא אמר שאין בורא לעולם. נמרוד אמר, יש בורא לעולם. אחרי דור המבול, הבורא התנגד, התייאש מהעולם, לא רוצה להסתסק יותר בעולם, השמיים שמיים לשם, הארץ נתן לבני אדם, תוריד לפה את השפע שאנחנו צריכים בשביל לחיות, לתאוות שלנו, לדמיונות שלנו, לשיגונות שלנו, שב למעלה, אנחנו נסתדר פה למטה, רק תן את השפע וזהו. זה המהות של דור ההפלגה. אנחנו, כל המושג של האמונה, וזה אברהם העברי, זה השורש של האמונה, השורש של עם ישראל, שהוא היה בדור ההפלגה, והוא עמד כנגד נמרוד וכל אנשי דור ההפלגה, באיזה נקודה בעצם ההתמודדות, הבירור של אברהם מול דור ההפלגה? במילים האלה, מלך העולם. מלך העולם, מלך, המושג מלך זה מנהיג את העם שלו. קובע להם חוקים, קובע עונשים, קובע שכר וכן הלאה. הוא מתערב, הוא מנהיג את בני המדינה שלו מתוך התערבות והשתתפות עם בני המדינה. כל המחלוקת בין אברהם אבינו לבין דור ההפלגה, האם אנחנו יכולים להגיד שהכל נהיה בדברו מלך העולם? זו הייתה הטענה של אברהם אבינו. הוא אמר להם, אתם, כל הסברות שלכם, זה השקר שלכם, הכל בא לידי ביטוי בנקודה הזאת של מלך העולם. לכן, ודאי שהדבר הראשון זה ברוך אתה השם, שהשם מהווה, משפיע את כל ההשפעות. אבל האם אכפת לו מהעולם? הוא משגיח על העולם? הוא מתעניין מה קורה פה? נמרוד אמר, לא, הוא לא מתעניין פה. הוא בא לפה, היה לו סברה, אחת ל-1556 שנה, הוא יורד לראות מה קורה בעולם. סליחה, אחת ל-1656 שנה. הוא בא, 1656 שנה, הוא לא מתעסק בעולם. אחת ל-1656 שנה, הוא יורד לראות מה בעולם. מה הולך פה? עושים פה בלגן, לא מתנהגים בסדר, מחריב את כל העולם, תתחילו מההתחלה. זה המבול, זה היה דור המבול. ישיר, כל 1656 שנה, ככה מובא במדרש. שהם סברו שכל 1656 שנה הוא יחזור להסתכל מה קורה בעולם, אם לא בסדר, מחריב את כל העולם, נתחיל מההתחלה, נשאיר פה איזה משפחה שממנה הכל יצא עוד פעם. זה כל העניין של מגדל בבל, זה היה, אל תתערב בעולם בכלל, אל תבוא גם לא כל 1656 שנה. תן את השפע, תישאר למעלה. אברהם אבינו, זה השורש האמונה, זה הבירור של מלך העולם. למעשה, כל העניין של ההכנעה, של האמונה עומדת על הנקודה הזאת, שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של החיים שלנו, מתבוננים, מבינים, אין שום דבר מקרי, הפסדתי פה משהו, מישהו צייר אותי וכן הלאה, כל מה שעובר עלינו, וגם שקורים דברים טובים, בכל הדברים אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. מה זה הכוונה ממליכים את הקדוש ברוך הוא? מבינים שהכל זה בהשגחה פרטית, אין שום דבר מקרי, וזה מה שרבנו אומר, ולא רצה הגיבור אל ההכנעה. ואז היה עובר על פני המדינה, ולא היה מתקרב אליה בכלל. פירוש הדבר, שרבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה, בזה שאדם נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא, שזה ההתבוננות, בזה אדם מבטל את כל הגזרות ואת כל הדינים מעליו. זה לא קורה ביום אחד, כי אנחנו גם לא ממליכים אותו ביום אחד. זה תהליך, זה תהליך שנקרא השבה אל הלב, שלאט לאט נכנע את זה, נכנע את זה יותר ויותר, לכן זה לוקח זמן, זה זמן של עבודה. כי היום, ברוך השם, זכינו לראות, לזכור, הכל מעט השם. ברוך השם, היה מישהו, ממש מקרה עכשיו, על סיפור אמיתי. מישהו בא ואמר לי, מישהו עשה לו איזה מעשה, ויש לו חמש, הוא מאוד מאוד, כל יום הוא מתבודד. יש לו חמש אפשרויות איך לפעול, והוא מאוד מאוד מתלבט בין החמש אפשרויות. האפשרות הראשון זה לראות בו בתת מקלע. האפשרות השנייה, בגלל שהוא קצת חזר בתשובה, זה לעבור לזה, לבודדת, כלומר לאקדחים. אפשרות שלישית, זה ביטל חבלה. האפשרות הרביעית, זה להרביץ לו, לפרק, להרביץ לו הכוונה כמה חודשים בבית חולים. האפשרות החמישית, זה להמשיך להתבודד ולהגיד לשם מה אתה רוצה ממני. הוא אומר לי, אתה יודע, אני כבר, זה סיפור אמיתי, הבן אדם הזה כבר היה לו כלי נשק, כלי דשק, אז אמרתי לו היום, אמרתי לו, עשיית הדשמיה, שהקדוש ברוך הוא זורק אותך לשדה כל יום וחדש, ללכת לשאול, אולי צריך להמתין ולראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. אז באמת זה מלחמה קשה, זה מלחמה מאוד קשה, ביום יום, זה לא דבר פשוט להמליך את הקדוש ברוך הוא, בפרט שככל שהניסיון יותר קשה, זה יותר ויותר קשה להגיד לקדוש ברוך הוא, זה לא הוא, זה אתה, ומה אתה רוצה ממני, להמליך אותו. אז זה דרך שלמה, זה דרך חיים שלמה,
זה העניין של ההכנעה. אבל פה רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. ובאמת, בדרך הזאת, הגיבור לא מתקרב למדינה. הוא ולא רצה הגיבור להכנעה ועובר על פני המדינה. הוא לא רוצה שום דבר. מה המשמעות של הדבר? אומר רבנו, אדם ממתיק מעליו, לאט לאט, זה תהליך, לאט לאט האדם ממתיק מעליו את כל הגזרות, את כל הדינים, כל הקשיים, כל מה שעובר על האדם בחיים, לאט לאט זה מתבטל בדרך הזאת. אתמול מישהו הקשה עליי קושייה בדבר הזה. הוא ראה את הגם כזה ליקוטי הלכות, הוא ראה את זה, הוא שאל אותי שאלה בדבר הזה. אומר הרי, כתוב בספרים הקדושים, רבי נתן כותב את זה, וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שיש דברים שאדם מוכרח לעבור בעולם הזה, זה לא מצד משהו שתלוי באדם, זה יכול להיות מגלגולים אחרים, יכול להיות בכלל מעניין של קשור בחטא אדם הראשון, אנחנו לא יודעים, יש דברים נעלמים, לא יעזור שום דבר. מה שאדם לא יעשה, הוא לא יכול לבטל דברים מסוימים. יש גזרות שאדם לא יכול לבטל אותם. אז הוא אמר, לפי מה שרבנו אומר, שעל ידי הכנעה אדם מבטל את הכל, הוא אמר לי, איך הוא יכול לבטל? הוא שאל אותי, האם הוא יכול לבטל דברים שבעצם נקבעו בששת ימי בראשית שאדם הזה צריך לעבור? אמת, רבי נתן מתייחס לדבר הזה. רבי נתן כותב, גם על פי תורה של רבנו, הוא אומר פה יסוד מאוד גדול. באמת נכון. יש הרבה דברים שאדם יכול לבטל אותם לגמרי. באמת יכול לבטל אותם לגמרי. הדרך הזאת מבטלת הרבה הרבה קשיים לגמרי, מעבירה אותם מן העולם, נעלמים. יש קשיים שאדם חייב לעבור מצד שורש נשמתו, תיקונים שאנחנו לא יודעים, והוא חייב לעבור את זה. זה גזרה והוא יכול לעבור את זה. אז מה מועיל להכנה? לגבי זה מה מועיל להכנה? אומר רבי נתן דבר נפלא. אומר, נכון, זה יהיה לך, אבל הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך עיניים כאלה, הבנה כזאת, דעת כזאת, לראות את כל הטוב שיש גם בדברים האלה. לכן אתה תבטל את הצער שיש בדברים האלה. זאת אומרת, יכול להיות שיש דברים שאתה לא יכול לבטל אותם, אבל אתה יכול לבטל את הצער שיש מהדברים האלה. כי כשאדם רואה שיש, עובר משהו, עובר איזו מציאות לא נוחה, לא נעימה בעולם הזה. אבל אם מרים, פותחים לאדם את העיניים, והוא רואה כמה טוב, כמה רווחים הוא מרוויח מהדבר הזה, אז הוא בכלל לא מצטער על זה. הוא שמח בזה. לכן יש דברים שהדרך של ההכנעה היא באמת מבטלת את כל הבחינות של הגיבור, את כל הגבורות היא מבטלת. רק שהלכה למעשה, הלכה למעשה בעולם הזה יש דברים שמתבטלים באמת לגמרי, יש דברים שבעולם העשייה לא יכולים להתבטל, אבל הקדוש ברוך הוא ייתן לאדם כזה דעת שהאדם יבין איך הכל זה לטובתו. ואז מה שאתמול הוא היה עצוב, היום הוא יכול לשמח. נהפוך הוא, וככל שאדם יותר יודע, יותר מבין, אז לאט לאט הוא מתחיל לרקוד מהשמחה. והקדוש ברוך הוא הביא אותו איזה צמצום, הוא רואה את הטוב שיש בתוך זה, אז אתמול הוא בכה, הוא רצה להרביץ, היום הוא רוקד מהדבר הזה. מדוע? כי הוא משיג פה השגה אחרת לגמרי, הבנה אחרת לגמרי בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן העניין של ההכנעה זה באמת מבטל את כל העניין של הגבורות. כל הדינים זה מבטל. או שזה מבטל אותם בעולם העשייה, ואז באמת הם נעלמים לגמרי, הם לא קיימים, או שזה מבטל את זה בבחינה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם כזאת דעת והבנה והשגה להבין את הטוב שיש בדבר, האדם בכלל לא יצטער. ובעזרת השם, לעתיד לבוא, הרי מכל הדברים שאנחנו מצטערים, מה יהיה? מה יהיה מכל הדברים שאנחנו מצטערים? היום יש שיחה, רובן ושימון מספרים אחד לשני מה עובר עליהם, שיחת חברים, רבנו אמר שזה דבר טוב לעשות, רובן אומר, ספר לשימון איזה צמצום שעבר עליו, שימון מחזק אותו, מתחזקים, משתדלים, אבל הוא בצער, עובר עליו. אם ניקח כמה ימים קדימה, הכוונה הגיע המשיח, זהו, הגיע המשיח, מה המשיח עשה? זה עניין של ימים, זה היום ראשון אנחנו מאמינים שכוח שנתפלל בעזרת השם, בתפילת ותיקן בבית המקדש עם המשיח, אז עד יום ראשון יש רק, כל מה שאנחנו מדברים זה רק עד יום ראשון, לא יותר, יכול להיות שזה גם יהיה קודם, אבל אנחנו אומרים נותנים תאריך אחרון, עד יום ראשון. אבל שיבוא משיח, ומה יקרה שיבוא משיח? המסך של הסרט ההפקה ההולווידית, של הוליווד הזה, שיש לכל אחד, פשוט המסך יתרומם. ואז בן אדם יסתכל, ויסתכל איך הוא יצטער, איך הוא היה בצער. ומה יעשה? פשוט יצחק. או יצחק, אז ימלא שחוק פינו. אז פשוט נצחק מכל מה שהצטערנו. אמרנו, איך הצטערנו? איזה טובות היה לנו בדבר הזה, ואדם יצחק מהדבר הזה. היום עדיין יש את המסך. יש עדיין את הסרט. אז אומר רבנו, היסוד של ההכנעה, שזה הבינה, זה ההתבוננות, זה בדרך הזאת לאט לאט האדם יותר ויותר נכנס לתוך המצב הזה שהוא מבטל את כל הגבורות, את כל הדינים הוא מבטל. כמו שאמרנו, או שבעולם המעשה, או שבדעת הוא מבטל אותם.
וזה נקרא להמתיק את הדין בשורשו. להמתיק את הדין בשורשו זה בהתבוננות. להבין שהדינים לא מקרים, זה לא בגלל טבעים של בני אדם, אלא הכל זה ממנו. רבנו אומר שהבני מדינה לא יכלו להיכנע. התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט התאוות ממון, מונעים מהאדם את הכוח, את היכולת לקבל את המלכות של השם. זאת אומרת, כל תאווה למעשה היא עומדת מול מלך העולם. זה מסך, זה התנגדות בנפש שלנו, זה התנגדות לקבל את העניין של מלך העולם. אז אבל הם פחדו, לכן הם שלחו את הבעל תפילה שידבר עם הגיבור הזה. אז אומר רבנו דבר נפלא פה, שלפעמים אדם באמת לא יכול להגיע למצב של ההכנעה, של ההתבוננות, אבל להתפלל הוא כן יכול להתפלל. מה שזה מרמז, העניין ששלחו את הבעל תפילה, שהם כן התפללו, הם התפללו לקדוש ברוך הוא, אבל יש תפילה שהיא לא באה בהכנעה. מה זאת אומרת תפילה שלא באה בהכנעה? שעדיין נמצא בתוך לב האדם התנגדות ומרד כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, רק מהפחד או מהחששות האדם מתפלל לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, זה שהם שלחו את הבעל תפילה, מה אמר לו הגיבור? הגיבור אמר לו, בגלל שאתה מדבר איתי ואנחנו מכירים, אני דוחה את ההגעה שלי לעיר, אבל אני לא מבטל את ההגעה שלי לעיר. רבנו מלמד אותנו ככה, כשאנחנו מתבוננים ומקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מתוך התבוננות, מתוך הבנה, זה מבטל לגמרי את הגיבור, את הגבורות. אבל יש אדם מתפלל, אבל חסר לו את הנקודה של ההתבוננות, של ההבנה של הדברים, באמת זה עוזר. זה עוזר לדחות את הגבורות, את הדינים, את הקשיים, אבל זה לא מבטל אותם לגמרי. רואים מפה שהכנעה יותר גבוהה מתפילה, בדבר הזה. עצם ההתבוננות של האדם זה יותר גבוהה מתפילה. כי יש כזה דבר שאדם מתפלל, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מאמין בו. זה ודאי שזה מדרגה. אבל זה חסר בשלמות של הדבר, זה חסר בשלמות של הדבר, הנקודה הזאת. וזה עכשיו הבירור הגדול שלנו. כל אחד מאיתנו עובר את זה. אנחנו רואים עכשיו בכללות העולם, זה קורה בכלליות ובפרטיות. ככל שמתקרב הזמן של הגאולה, אז ככה הגיבור יותר ויותר משתתף בהנהגת העולם. עכשיו הגיבור עובד. לא רוצים להיכנע, לא רוצים להכיר במלכות של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא עושה? מתחיל לשלוח את הגבורות שלו. מה זה הגבורות שלו? פתאום יש איזה סופה, מוחקת כמה איים וערים נעלמים, איזה צונמי, מורגת בדיוק בחמש דקות 800,000 איש. אם חכמים גדולים, פיזיקאים, כימאים, מדענים של הכדור הארץ, התחילו לנתח את כל זה, אתה יודע, זה סופה כזאת, כל זה בעצם זה סברות דמיוניות לגמרי. זה הכל דמיון, הכל מדומיין לגמרי, כל הדברים האלה. גם אם אתה צודק בהגדרה המדעית או בניתוח המדעי שלך, בסדר. אז הסברת יש איזה שבר בתוך הים, שברגע ששני גלים נפגשים באיזה זווית מסוימת, זה עושה צונמי. פשוט אתה צודק. אבל מי עשה בכלל את השבר הזה? מי עשה את שתי הגלים האלה שיפגשו ביחד, ובחמש דקות 800,000 איש נעלמים מן העולם? לא, ברגע שאני יודע שזה שני גלים, בעצם פתרתי את כל הבעיות. זהו, פשוט היה חסר לי רק להבין שזה שתי גלים. ברגע שזה שתי גלים, הכל יסתדר. זה השקר של המדע. השקר של המדע זה לא שהמדע לא אומר דברים נכונים. זה שהוא מביא אותך, לא אותך, מביא אותם לתפיסות אחרות לגמרי. ברגע שהסברתי שהיה פה איזה שבר תת-קרקעי, ושאדמה זזה באיזה מקום באמריקה המרכזית, אז היא עשתה סופה שהשמידה ערים שלמות, עצם העובדה, רק שידעתי שזה בא משבר תת-קרקעי, זה עושה מנוחה בנפש, ברוך השם, הכל ברור. זהו, הכל ברור. שבר תת-קרקעי הביא סופה שהורידה ערים שביטלה מדינות בעולם. ברוך השם, הכל בסדר. זה השקר. בסדר, נכון, אתה צודק. היה פה שבר תת-קרקעי. בוא נשאל את השאלה, מי עשה את השבר תת-קרקעי? הטבע, זה מנתחים פה את הטבע. זה השקר של העולם. אבל זה אומר רבנו, אלה שנפלו לבחינה של הטבע הכי הכי קשה, זה הממון, זה הקט של הממון. זה אנחנו לא מדברים, אנחנו לא רומזים על ארצות הברית, שנפלו לקט של הממון. מי שחושב שאנחנו מדברים, השידה שחושדים בנו בזה, אולי בהוצאת שם רע על ארצות הברית, הם שם לא כל כך נפלו לתאוות ממון, קצת, אבל לא הרבה נפלו שם. אז ככל שנופלים יותר לזה, רבנו אומר, יש יותר מסכים.
יותר מסכים, ואז נעשים מדענים, נעשים פילוסופים, ועד איפה מגיעים? מגיעים עד השורש, או רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, השורש זה בונה המגדל, בונה מגדל בבל, הכל מתחיל משם, הכל מתחיל מבונה המגדל. הם היו קצת, טיפ-טיפה יותר חכמים מהדור שלנו, היו קצת יותר חכמים מהדור שלנו, הם, היה להם תיאוריה, שיטה שלמה, מה זה היה מגדל? המגדל, קודם כל צריך לדעת, בטכנולוגיה הם היו מפותחים מהדור שלנו, פי כמה וכמה אלפים ורבבות. היום גאים במדע שלנו, לא יודעים שגם במדע יש ירידת הדורות. זה הם לא יודעים את זה. הם לא רואו מדרש רבה. אם היו רואים מדרש רבה, אף מדען לא היה מתגאה בכל הגילויים. מה כתוב במדרש רבה? כמה המדרש שואל, מה היה הגובה של מגדל בבל? אומר המדרש, 7 מיל. 7 מיל זה 10 קילומטר. אתם יודעים, המגדל הכי, הבניין הכי גבוה היום בעולם, אתם יודעים מה הגובה שלו? בדובאי, 800 מטר. זאת אומרת, מגדל בבל היה יותר מפי 10 ממגדל בבל. ומה המגדל הזה היה? שם למעלה, ב-10 קילומטר, היה שם לוחם עם חרב, זה הכוונה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו קורטים איתך ברית, לא אתה איתנו, אנחנו קורטים איתך ברית. הברית, השמיים, שמיים, לשם הארץ, נתן לבני אדם, אל תתערב. זה היסוד של כל הכפירה, כל הכפירה, מי מגיע לזה, מי מגיע למקום הזה, אומר רבנו, התאוות ממון מגיע לזה, מדוע? ככל שאדם נכנס יותר ליותר, מתי הוא נכנס יותר לשגעונות, לא לתאוות ממון, לשגעונות של התאווה, שיש לו הרבה כסף, שאדם יש לו הרבה הרבה כסף, והוא לא יודע מה לעשות דברים נכונים עם הכסף, צריך לדעת, אדם עשיר הוא פקיד, בסך הכל קיבלו אותך בבנק הבינלאומי, קיבלו אותך להיות פקיד, אתה פקיד בשנף קול, קיבלת תיתן, קיבלת תיתן, הרבן אומר, מה יכול להציל לאדם מתאוות ממון? רק הצדקה, רק לתת ויותר, יותר ויותר לתת. אבל כשאדם לא יודע את זה, לאט לאט הוא נהיה משוגע גמור. זאת אומרת, כמה, כל עסקה שמצליחה בו, צריך לדעת, סף השיגעון שלו הולך ועולה. עד שבשלב מסוים הוא רואה, תראה, כולם מתבטלים אליי. יש לי כבר בעובר בשב $500 מיליארד, בעזרת השם, לפי התוכניות, עוד מעט זה יהיה בעובר בשב $2 מיליארד. מה הוא רואה? איך, כל אחד יודעים את זה, קודם כל צריכים, כולם צריכים לדעת את זה, כי הוא באלמא דאיתגליה, הוא חייב לגלות את זה לכולם, כולם יודעים את המצב שלו, וזה גם דברים שלא אי אפשר להסתיר את זה, העולם לאט לאט מתחיל להתבטל אליו, כשהעולם מתחילים להתבטל אליו, והממון שלו הולך וגדל, הוא נהיה יותר ויותר משוגע, עד איכן זה מגיע, עד איכן זה מגיע, כתוב אצל נבוכדנצר, העלה במתי אב, אדמה לעליון, נבוכדנצר אמר, אני הקדוש ברוך הוא בעצמו, זאת אומרת, לא שאני עשיר, קיבלתי הרבה ממון, אני מקור הממון והשפע של העולם, הבן אומר, יש שיגעון כזה, שיגעון כזה, ברוך השם אנחנו לא מכירים את זה, אבל צריך לדעת, יש כזה שיגעון, שאדם לא חושב שהוא עשיר, כבר הוא העשירות אצלו, והוא משפיע את זה לעולם, זה דור ההפלגה, הם משפיעים את זה לעולם, והם מורידים לעולם, ממש בעננים, מורידים לעולם סברות ודמיונות של שקר, מתמים את כל העולם בדרך הזאת ובבחינה הזאת, ואברהם אבינו, זה השורש של האמונה, הוא עומד כנגד כל זה. הוא אומר, אתם, נראה לכם שאתם מצליחים, נראה לכם שאתם עולים, אבל עוד מעט אתם תהיו פילים, עוד מעט אתם תהיו קופים, כך אמר להם. מדוע? מדוע אמר להם תהיו פילים וקופים? כשאדם הולך עם השיגונות האלה, אז הקדוש ברוך אומר לו, אתה אמרת, אדמה לעליון, אתה שולט על העולם? אני אראה לך מה הכוונה שאתה שולט על העולם. נבוכדנצר קיבל עונש, 7 שנים, הסתלק ממנו הכוח דיבור, לא הדעת לגמרי, כוח הדיבור, לא יכול לעמוד על שתי רגליים, הקדוש ברוך הוריד אותו על 4, זרק אותו לאיזה יער, וחי 7 שנים כמו חיה, אבל עם דעת של בן אדם. זה היה העונש שלו, אתה אמרת אדמה לעליון, בוא תראה למי אתה תדמה, עכשיו תלך תחיה 7 שנים עם החיות, תאכל עשבים, תחיה עם החיות, העונש שהקדוש ברוך הוא משפיל את המציאות הזאת עד אפר, יש כתוב בגמרא, בשולחן ערוך כתוב, יש שני חיות שאדם רואה אותם, צריך לברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם משנה הבריות, מה זה שתי החיות האלה? פילים וקופים. כשאדם רואה פילים וקופים, צריך לברך משנה הבריות. פה מתעוררת השאלה, מה הכוונה משנה הבריות? למה על נמר, על אריה אנחנו לא מברכים משנה הבריות? למה דווקא על פילים וקופים? קושיה גדולה. מה זה כל, יש פה הרבה חיות. במה נבדלו הפילים והקופים מכל החיות שעליהם מברכים משנה הבריות?
אם אתה אומר שעל חיה צריך לברך משנה הבריאות, תברך על דברים אחרים גם כן, חיות אחרות, יש הרבה חיות. כתוב בפוסקים, כתוב, על פי מדרש רבה, הפילים והקופים היו בני אדם, הם היו בני דור ההפלגה, אחד האנשים של דור ההפלגה שהפכו להיות פילים וקופים, לכן אנחנו מברכים עליהם משנה הבריאות, שהיו בני אדם ועכשיו הם חיות. הקדוש ברוך הוא מוריד את הבחינה הזאת עד אפר, משפיל את זה עד אפר, ולכן כל זה קורה בכללות, אבל צריך גם לפעמים לדעת שגם בפרטות שלנו, אנחנו קצת מתגעים מכל מיני דמיונות, הקדוש ברוך הוא אומר, בוא תסתובב כמה ימים בלי שכל, בלי דעת, הוא לא מוריד אותנו לגמרי על הארבע, אבל מקרב אותנו למקום הזה, פתאום, אתמול בן אדם היה הגאון הכי גדול בעולם, בכל תחום, היה חכם הכי גדול, פתאום יומיים אחרי זה הוא בקושי יכול לצפצף כמו ציפור, הוא אומר, אני לא יודע, אני לא מבין כלום, אני לא יודע מה עובר עליי, מה קורה פה? זה היסוד. זה משנה הבריאות, עכשיו צריך אדם צריך לברך על עצמו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, משנה הבריאות, על עצמו שישנה, זה לא הלכה למעשה, אמרנו את זה בבדיחותה, אבל היסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא מוריד את הבן אדם מהגאווה, מהמקורה של הגאווה, אז זה הקאט של הבעל ממון, זה היסוד של הקאט של הבעל ממון זה, שנכנסו לדמיונות האלה, ולא רצה הגיבור אל ההכנעה, הלכה למעשה אצלנו, זה צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נותן לנו דעת. אתם רואים, הוא ברא את האדם עם שכל, עם יכולת להתבונן. היסוד הראשון, הרבה דברים אפשר להשיג. בחוכמה, בבינה, בדעת שיש לנו אפשר להשיג הרבה דברים. אבל הדבר הראשון, היסוד הראשון לתקן את החוכמה, את הדעת, זה להתבונן בהשגחה של הקדוש ברוך הוא עלינו. לדעת, זה מה שאברהם אבינו צעק. כנגד כל דור ההפלגה, הוא צעק את הצעקה הזאת. יש בורא לעולם ויש השגחה פרטית על כל אחד ואחד. בזה, זה הייתה המלחמה. המלחמה הזאת קיימת גם בתוכנו. גם בתוכנו קיימת המלחמה הזאת, וזה הבחינה של התיקון של ההכנעה. רבנו אומר, אם אדם לא עושה את העבודה הזאת של ההתבוננות, אז גם העבודה של התפילה תועיל, אבל לא תפתור את הבעיות. היא רק תדחה אותם. משמיים מצפים, אם אדם מתפלל, אולי שיגיע לנקודה הזאת של ההתבוננות. על כל פנים, צריך לדעת, בדרך כלל, זה צריך להיכנס לדרך הזאת, צריך להתרגל לזה. זה לא בפעם אחת אדם יכול ללכת בשלמות בדרך הזאת. אצל צדיקים גדולים, הם היו מתבוננים כחוט השערה, כל רגע ורגע, מה השם רוצה מהם. אבל אנחנו לא במדרגה הזאת, אבל אנחנו מתחילים כמה דקות כל יום. לעשות קצת חשבון הנפש, לראות את ההשגחה של השם, לטוב, למותר, על הדברים הטובים להגיד תודה, על הדברים הלא טובים להגיד סליחה. וזה ברגע שאדם הולך בדרך הזאת, כך אדם נכנס תחת כנפי השכינה. זה אומר רבי נתן מליקוטי הלכות. זה לאט לאט, זה בצל שדי התלונן, אז הקדוש ברוך הוא מכניס אותו תחת כנפי השכינה. ואפילו שבזמן, בדרך אנחנו עושים טעויות, אנחנו לא מלאכים, אנחנו לא יכולים להיות ביום אחד צדיקים גדולים. זה רבי שמעון בר יוחאי לא נעשה ביום אחד. זה דרך ארוכה. אבל אם אתה הולך בדרך הזאת, צריך לדעת, אתה ממתיק כל הזמן את הדינים מעליך. אפילו שאדם עושה טעויות, אדם ממתיק את הדינים. לפעמים לא רק זה, אדם הופך את הדינים לחיוך גדול מאוד. אפילו את הדינים. זה היה מעשה, היה קצת יותר משנה. יש לי ידי טוב ש... מבחינת הבעיות שלו הוא בעייתי מאוד, הוא אדם בעייתי, אבל אני אומר לו בפנים, אתה אדם בעייתי, לכן זה לא לשון הרע להגיד את זה עליו, כי אני אומר לו את זה בפנים, אתה יודע שאתה אדם בעייתי, אבל מה, יש לו נקודה טובה, הוא עושה חשבון הנפש, כל יום הוא עושה חשבון הנפש, לפני בערך שנה וחצי, שנתיים, הוא בא וסיפר לי סיפור, הוא אומר לי, תראה, אני, אתה יודע, אני לפני שאני הולך לישון, אני, יש לי סדר, שאני אומר קריאת שמה, ואחרי קריאת שמע, אני עושה 10 דקות של חשבון הנפש, כל מה שעשיתי במשך היום, מה שעבר עליי, אני עושה חשבון הנפש. אומר לי, אתמול בלילה, עשיתי חשבון הנפש, והיה לי על מה לעשות חשבון הנפש, הוא לא אמר לי מה, הוא אומר, שמע, עשיתי טעות, באמת נפלתי מה שנפלתי, עשיתי חשבון הנפש, ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, אני מצטער, טעיתי, נפלתי, וכן הלאה. אחרי 10 דקות, הלכתי לישון. ככה זה הסדר הרגיל שלו. אומר, נכנסתי למיטה, אחרי כמה דקות הוא הרגיש לא טוב עם עצמו. זאת אומרת, הוא לא זה. הוא מרגיש שהתיק בשמיים לא נסגר. אמר, טוב, לא התעצלתי, קמתי, אמרתי עוד 10 דקות, אני עושה. אז חיל עשה עוד פעם תשובה על הדבר הזה. אחרי, בפעם השנייה, אחרי 10 דקות הלך לישון, הוא אומר, תשמע, לא הרגשתי טוב.
לא הרגשתי טוב. עכשיו, הידיד שלי הוא קצת, לא הרבה, אבל הוא קצת עצבני. הוא לא טיפוס רגוע, הוא קצת עצבני. אומר, אחרי הפעם השנייה, אני פעמיים עשיתי תשובה על הדבר הזה. מה רוצים עכשיו ממדי? מה, לא נותנים לי לישון עכשיו? הוא רגיש לא נוח. אומר, קמתי על הרגליים, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, אני רוצה עכשיו להגיד לך משהו. אם יש בשמיים איזה מלאך שעכשיו מקטרג עליי, על מה שהיה היום, אני רק מבקש לך דבר אחד. תוריד אותו לעולם הזה, 12 שעות, תן לו את היצר הרע שלי, אחר כך אני רוצה שנמשיך את השיחה לבעלה. בסדר, שיעלה לבעלה לקטרג עליי. אמר לי ככה, אמר, הלכתי לישון כל כך רגוע, הייתי בטוח, אין בשמיים אף מלאך שמוכן לרדת לחמש דקות לגבי את היצר הרע שלי. אומר, באותו לילה ישנתי טוב. אמרתי לו, עשית חיוכים בכל העולמות. עשית חיוכים. מי יודע עד איפה המתקת את הדינים. זה שאדם הולך בדרך הזאת, אז לפעמים אפילו על ידי בלתי בדיחותה הוא יכול להמתיק את הדינים מעליו. אז זה הנקודה. עוד נקודה אחת, שרבנו אומר פה, שהבעל תפילה אמר להם שיש לו לנדקארט. לנדקארט זה מפת העולם. ובמפת העולם הוא רואה את כל העולמות, והוא רואה את כל הדרכים שיש בכל העולמות. והוא רואה אצל כל אדם ואדם, בין היתר, הוא רואה אצל כל אדם ואדם את המקום שבו הוא נמצא, ואת המקום שאליו הוא צריך להגיע, ואת הדרך ביניהם. זה נקרא דרך מארץ לשמיים. זאת אומרת, אני מכיר, בלנדקר שלי יש את הדרך שעלה אליהו הנביא לשמיים, את הדרך שעלה חנוך לשמיים. כל הדרכים מארץ לשמיים, בין היתר, זה לא רק זה, אבל בין היתר יש את כל הדרכים מארץ לשמיים. הם מאוד התפלו. הם שמעו כזה דבר. כל מי ששמע את זה מאוד מאוד התפלה. הדבר הזה. רבנו מרמס פה על דבר מאוד מאוד עמוק. הצדיק, יש צדיקים, כל עם ישראל צדיקים, כל התלמידי חכמים, כל הרבנים, ולא רק זה, ועמך צדיקים כולם. אבל יש מושג שנקרא צדיק האמת. צדיק האמת לא בא להגיד שהשאר לא צדיקים. לא, זה לא זאת הכוונה. אלא שיש אצל הצדיקים הגדולים, יש צדיקים שיש להם תפקיד מיוחד. וזה מהאבות הקדושים, משה רבנו וכן הלאה. שיש כמה וכמה, במשך הדורות היו כמה וכמה צדיקים, שהעניין שלהם זה לעסוק בתיקון נשמות ישראל. זה לעזור לכל יהודי ויהודי להגיע לתיקון השלם שלו. הצדיקים האלה, כדי לעזור לנו להגיע לתיקון שלנו, לחזור בתשובה שלמה, זה לא עניין של חוכמה שהוא אדם חכם מאוד והוא יודע מה להגיד לנו. כשאדם יודע, למשל, הוא מומחה בשלום בית, זה חשוב מאוד, נקבל ממנו עצות, נשמע ממנו הדרכה והכוונה. אבל זה עניין אחר לגמרי לעסוק בתיקון נשמות ישראל. זה עולם אחר לגמרי, העניין הזה. מדוע? כדי לעסוק בתיקון נשמות ישראל צריך השגה, הבנה. עניין אחר לגמרי שהצדיק צריך לדעת כל יהודי ויהודי איפה הוא נמצא. ומה התכלית שלו, כלומר מאיפה הוא בא, מה השורש שלו, איך, והוא צריך לדעת את כל הדרכים שמביאים את האדם מהמקום שבו הוא נמצא אל התכלית שלו. זה נקרא כל הדרכים מארץ לשמיים, אנחנו בארץ. הייעוד שלנו, התיקון שלנו זה בשמיים. איך מגיעים, זה לא חוכמה אנושית, זה לא אדם שעכשיו יש לו IQ גבוה, אז הוא יכול לדעת את הדבר הזה, אלא זה רוח ממרום שמושפט על האדם. זה השגה אלוקית שמושפט אל האדם, ואז הצדיק רואה את כל התיקונים, והוא יודע מה שאנחנו בכלל לא מבינים. הוא יכול, לכאורה, וראינו את זה הרבה סיפורים אצל צדיקים מאוד גדולים, הוא יכול להגיד לנו דברים, או להניג אותנו בדברים שנראים לנו מוזרים, ככה לא מבינים. הבאנו אל הצדיק, שאדם זכה להגיע לאחד הצדיקים האלה, אז יכול להיות שכל החיים שלו פתאום יתהפכו, לכיוונים שהוא בכלל לא צפה, והוא אומר, איך זה יכול להיות? אני הולך בדרך מסוימת, ואני רואה שזה דרך טובה, ודרך התורה אומרת לי שזה דרך טובה, הגעתי לצדיק, אמרו לי שהצדיק יעזור לי. אחרי שהצדיק עזר לי, אני לא יודע איך שלחו אותי בעצם, לא 50 פרסאות, 500,000 פרסאות אחורנית בכלל. והצדיק יודע שזה הדרך מארץ השמיים. כי אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו לא יכולים להבין את זה, כי אנחנו לא מבינים באמת, בעומק הדבר, בתיקוני נשמות ישראל. אין לנו הבנה והשגה בדבר הזה. לכן, הצדיק שיודע את זה, מה העבודה שלנו בזה? רבנו אומר, בתורה ח' חלק שני, בכמה מקומות, שמה בפרט, וצריך לחפש מאוד מאוד, ולבקש מאוד צדיק כזה, שיוליך אותו בכל הדרך הזאת.
במקום מסוים רבנו אומר, מעלה את הנשמות בסוד העיבור. במקום אחר הוא אומר, בירור המדמה. זה הצדיק שמוליך, יודע להוליך אותנו בבירור האמת, ומה זה נקרא בירור האמת? שבאמת אדם הולך בדרך התיקון שלו, לא בדרך של דמיון. האדם יכול לחשוב שהוא הולך בדרך התיקון שלו, והוא לא יודע בכלל. הוא בכלל לא יודע אם הוא הולך בדרך התיקון שלו. ואדרבה, ראינו שצדיקים מאוד גדולים פחדו על הדבר הזה. לא ידעו אם באמת הם הולכים בדרך האמת. לכן, העבודה שלנו בזה, לדעת שיש צדיק שיש לו את הלנדקארט. יש לו את המפה של העולם, וצריך הרבה לבקש מהקדוש ברוך הוא, שיזכה אותנו להתקרב לצדיק הזה. ברגע שאנחנו זוכים להתקרב לצדיק הזה, אז לאט לאט הוא יוליך אותנו. צריך פה הרבה התחברות והתקשרות עם הצדיק. בכלליות, ברוך השם, אנחנו יודעים, רבנו אמר, אני בעל השדה, אני מתקן את הנשמות, נשמות ישראל. ברגע שאדם מקשר את עצמו עם רבנו, עם הדרך של רבנו, עם הדעת של רבנו, כבר רבנו לאט לאט מכניס את הבן אדם לתלמוד תורה שלו. יש חיידר, יש תלמוד תורה שנקרא תלמוד תורה של רבי נחמן מברסלב. זה יש הרשמה, אפשר כל אחד יכול לרשום את עצמו לתלמוד תורה הזה. מה יהיה בתלמוד תורה, זה קצת צריך לסמוך על רבנו, שהוא כבר יוליך אותנו בדרך הנכונה. אבל זה, רבנו אומר, וצריך לבקש ולחפש מאוד מאוד, ככה לשון של רבנו, לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיוליך אותנו בדרך הבירור האמיתי. זה כמה שכל יום צריך לבקש מהשם, השם תקרב אותי לצדיק הזה. רבנו אומר, גם אם אתה כבר יודע, ברוך השם, אתה יודע מי זה הצדיק, ואתה יודע שהוא יכול לעסוק בתיקון שלך, עדיין צריך לבקש להתקרב אליו. מדוע? כי זה בעצם רבנו אומר, זה כל הזמן. זאת אומרת, כל הזמן, ככל שאנחנו מבקשים ורוצים את זה יותר, אז זה פועל יותר ויותר. יש דברים מעשיים לעשות, אבל צריך לדעת, העיקר לא תלוי במעשה, העיקר תלוי ברצון ובמחשבה של האדם. אדם צריך להדליק נר, לכבוד נשמת הצדיק, להגיד הרי אני מקשר את עצמי, ללמוד את התורות, להשתדל לקיים את העצות, ואז לאט לאט האדם יותר ויותר נכנס לדרך, לדרך של הצדיק. ורבנו, העניין של רבנו זה להוליך את כולנו, את כל נשמות ישראל, להוליך אותנו בדרך של התיקון הפרטי והמיוחד שלנו. וברגע שאדם מקושר עם הצדיק, צריך לדעת, אף על פי שבעיניים שלנו זה נראה, ואני לא יודע, כמו שעלה היה איזה אברך, אברך ליטאי, לפני כמה שנים, הוא בא אחרי שיעור בירושלים, ראיתי שהוא תלמיד חכם, אמר לי, תראה, אתה יודע הלכות נדרים? אמרתי לו, קצת. שמעתי קצת הלכות נדרים, לא בקי גדול, קצת. אמר לי, תראה, אז הוא הסביר לי. הוא אומר, נדר, אתה יודע, שמתירים נדרים, אתה לא מתיר את הנדר מכאן ואילך, אלא בנדרים יש דין אחר. מה הדין? אתה מפקיע את הנדר מעיקרו, כאילו מעולם לא נדרת. זה נקרא התרת נדרים. אתה מתיר, כאילו לא היה נדר בעולם. אז הוא הסביר לי את זה, אמרתי לו, כן, שמעתי את זה. הוא אומר לי, תראה, אתה יכול לעשות לי התרת נדרים על זה שהייתי בראש השנה באומן? אז לא הבנתי מה הוא רוצה. הוא אומר, תראה, אני רוצה שאתה תעשה לי התרת נדרים, תפקיע את הנסיעה שהייתי באומן, מעיקר, כאילו לא הייתי שם. אז אמרתי לו, על מה ולמה? על מה ולמה האחרון אף הגדול הזה? למה אתה רוצה את זה? אז אמר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת, היה לי מסלול חיים, בואו השם מיושב, מסודר. חברים אמרו לי, תשמע, רבי נחמן מברסלב הבטיח להביא אותנו לתיקון הנצחית שלנו. אתה יודע, אני, ברוך השם, אני מאמין בפשטות, בתמימות, נסעתי. הייתי בראש השנה באומן, זה היה חצי שנה בערך אחרי זה. ואני לא יודע מה קרה, מאז שנסעתי, אני לא יודע איך, מה דיברו איתי על התיקון הכללי, בינתיים אני בקלקול הכללי שלי. אומר, כל המהפכות של כל הבריאה נופלות עליי. מי בן אדם מיושב, מסודר, הכל מתהפך עליי. אני אומר לי, אני רוצה לחזור למציאות שהייתה קודם, כאילו לא הייתי, לא כועס על רבי נחמן, שרבי נחמן לא יחס עליי, בוא נפקיע, נחזור לשלום, כאילו לא הייתי מעולם. אמרתי לו, אז אתה מתכוון, זה הפקעת הנדרים שאתה רוצה, להפקיע את הנסיעה מעיקרה. באמת, למה הוא אמר את זה? כי ברגע שהוא הגיע לרבנו, רבנו התחיל לעסוק בתיקון שלו. התחיל לעסוק בתיקון שלו. בהתחלה זה הרבה הרבה, בארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום. אבל צריך לדעת, שאנחנו רק צריכים להמשיך, להתמיד בזה, ויש לנו הבטחה מפורשת, רבנו יביא אותנו לכל זה. זה כל זה, זה לצורך בירורי, הבירורים שאנחנו צריכים לעבור, צריכים לעבור בעולם הזה, להגיע לתיקון. ורבנו הבטיח, יש דיבור מאוד חזק, שרבנו אמר, את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהנשאי לפני שיגיע לתיקון השלם שלו. צריך להאמין בזה, שההתקשרות שלנו בוודאי זה יביא אותנו. לסיום, נספר סיפור, סיפרנו את זה לפני חודש וחצי, סיפור אמיתי, ידיד טוב שלי, לפני חודש וחצי, זה היה, אני לא זוכר אם זה היה ערב,
קצת לפני ראש השנה, קצת אחרי ראש השנה, קצת התבלבל לי הזמנים, הוא התקשר אליי ביום שישי, אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור שהיה לי ביום רביעי. הידיד שלי עובד בעיר העתיקה, בדרך כלל יש לו טרמפ, אבל כשאין לו טרמפ, הוא צריך ללכת ברגל. כשהוא לא ברגל, הוא צריך לעבור דרך הרובע המוסלמי. אומר, טוב, בסדר, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אם אני אנוס, הולך. אומר, יום רביעי, זה היה יומיים כשהוא דיבר איתי, אמר, תשמע, אני הולך ברובע, המוסלמי, פתאום אני מוצא את עצמי באיזושהי פינה, באיזשהו, כמובן, באיזשהו מקום, אומר, תשמע, לא רואה פה אף יהודי, לא רואה חיילים, לא רואה פה כלום, והמון ערבים יש שם. אומר, תראה, משהו התחיל קצת איזה, התחלתי קצת לחשוש, אני לא הגיבור הכי גדול, התחלתי לפחד. פתאום אני רואה בחור ערבי, הוא בערך, אומר, בערך נראה בן 20, מסתכל עליי במבטים כאלה, אומר, לא היה סימפטי בכלל, אומר, והוא מתמקד במבט עליי, התחלתי להרגיש פחד. אז אומר, כשהתחלתי להרגיש את הפחד, ככה מספר לי, התחזקתי בדיבור. התחזקתי באיזה דיבור. אמרתי, רבנו אמר שהוא מבטיח שהקדוש ברוך הוא לא ייקח את אחד מהאנשיו לפני שיגיע לתיקון השלם שלו. אומר לי, תשמע, אני ב-100% יודע, לא הגעתי לתיקון שלי, אני עוד לא בתיקון שלי, זה 100%. אז אני צריך, אז לא יקרה לי כלום. הוא אומר, אני הולך ומחזק את עצמי, ככה מספר לי, אני הולך ומחזק את עצמי בדיבור הזה. הערבי הזה לא מפסיק, הבחור לא מפסיק, מתמקד. פתאום, אומר, הערבי הזה בא אליי, מתקרב אליי. הוא מתקרב אליי עד מרחק פחות מחצי מטר, מסתכל לי בעיניים, ככה, הוא אומר לי. הוא מסתכל לי בעיניים והוא אומר לי ככה, את הדיבור הזה אומר לי, לולי רבנו רחת על ידו. הרבי הסתובב והלך. אחרי זה היום, אז רבנו יתאבר בערבי, אבל יש שיכול לתאבר גם בערבי, זה החידוש. זה החידוש הכי גדול בסיפור הזה. אבל אחרי זה, דיברנו על הנקודה הזאת, מה השם רצה ללמד אותו? אמרתי לו, תראה. אמרתי לו, זה מציאות מאוד לא נעימה מה שברת, אבל תראה מה רבנו רצה, משמיים מה רצו ללמד אותך. מה שרבנו אמר, לולי רבנו רחת עלינו, תראה, ערבי בא ואומר לך את האמת הזאת. אתה עכשיו מתחזק בזה, בתוך הרוב המוסלמי אתה מתחזק בזה, בא לך ערבי ואומר לך בדיוק את המחשבות שלך, בדיוק את הנקודה שלך. אז אמרתי לו, איזה השגחה מופלאה. אז זה הצדיק, צריך לדעת, יש לו את הלנדקארט. והוא הולך לפנינו, ואומר רבי נתן, כל העניין שלנו זה לדעת, ההתקשרות, ההתחברות, אז אנחנו נמצאים בתוך הלנדקארט, אנחנו נמצאים בתוך המעשה הזה, ולא להתפעל שלפעמים אנחנו יכולים לעשות יותר, לפעמים אנחנו יכולים לעשות פחות, זה חלק מהדרך, היכולות של האדם, אבל במחשבה, ברצון, בדעת, לא לעזוב את שתי הנקודות האלה שדיברנו, ההכנעה, ההתבוננות, מה אני צריך לתקן, מה אני יכול לתקן, מה השם רוצה ממני, וההתקשרות עם הצדיק, ואת השם נראה את הגאולה ברחמים חסדים.